שלום, זאת אני, נעמה. מצטערת, היה לי לך. אופס. יש. זה פשוט עשיתי משתמש, איך קוראים לזה? חדש ומחודש. אז אני מצלמת מהטלפון של אבא שלי. המחשב שלי לא מחובר, בגלל זה אני לא מצלמת. כרגע משחקים ממנו, בגלל זה. אז אני צריכה רק שתתנו לייק, תעבו את הסרטון, וזהו זה. ימי. מצטערת על זה, פשוט הייתי חייבת לאכול עוד. שלום.